מאחוריי, לא בוערת, לא קרוב ולא רחוק ולא לבד. מה זה השיר הזה? הרגת אותי, כולי צמרמורת, תראי. שיר מדהים, אה? זה של נועם נבוי, זמרת ישראלית שדווקא הכרתי בלונדון. שותפה לחדר שלי הייתה מכורה אליה. עשו לך טוב הלימודים שמה? לא רק טוב. נכון, ויתרת על דורי. אבל אם לא היית מגשימה את החלום שלך, את בחיים לא היית סולחת לעצמך. היי. אני מפריעה? לא. כן. אוקיי, יולי, ליאם ואני נוסעים לעיר ורציתי לשאול אותך אם תסכימי לאפר אותי כמו... לא, אני לא יכולה, אני עוזרת לרונה עם השיר. נכון, רונה? מה? כן. כן, היא הבטיחה לי. טוב, תודה בכל מקרה. מה? מה זה מה? אבל שישאר בינינו, כן? ברור. שמעתי אותה מדברת על ים. היא אמרה שהוא דביל ושהיא לא רואה אותו ממטר. די, אז למה איתו? לא יודעת, אין לי מושג. אולי בגלל שהוא ותיק במחנה, היא חושבת שזה יעשה אותה יותר מגניבה. ואמרת את זה לליאם? ניסיתי. אבל איך שהזכרתי את השם שלה, הוא התחיל לעוף עליה. אמר כמה שהיא מדהימה, וכמה שהיא עושה אותו מאושר. אחרי כל הסיפור עם שרון לא רציתי להרוס לו. לא, יולי, את חייבת לספר לו את האמת. למה? אם כל כך טוב לו איתה, מה זה משנה? מה זה משנה? אני לא מאמינה שמכולם פה דווקא את אומרת כזה דבר. את לא זוכרת כמה דורי נפגע ממך כשאת עשית לו את זה שנה שעברה? יולי, ליאם הוא חבר שלך לפני הכל. מגיע לו לדעת מה חברה שלו אומרת עליו מאחורי הגב. אני בטוחה שאם המצב היה הפוך, את היית מצפה ממנו בדיוק לאותו דבר. ואם הוא לא יאמין לי? אז הוא לא יאמין, אבל לפחות את תדעי שעשית הדבר הנכון.